באמת, והדגש פה על המילה האמת, ברגע שבן אדם באמת יחווה שמבחינתו גם אם יקרה לו הדבר הגרוע ביותר גם זה טוב, עכשיו אני אגיד מה פתאום שאני ארצה כזה דבר, אוקיי, אל תרצה כזה דבר, אבל לפחות תבין שלו יצויר שבן אדם היה רוצה את הדבר הרע ביותר כמו שהוא רוצה את הדבר הטוב ביותר, ואני חדד יותר מזה, לא רק שבן אדם צריך לרצות את הרע כמו שהוא רוצה את הטוב, בן אדם צריך לרצות את הרע הגדול ביותר בעולם כמו שהוא רוצה את הטוב הגדול ביותר בעולם. אדם צריך לדמיין את הדבר הטוב ביותר בעולם שיכול לקרות לו, לדמיין כמה הוא רוצה את זה, עכשיו לדמיין את הדבר הרע ביותר בעולם ולדמיין שהוא רוצה את זה בדיוק כמו שהוא רוצה את הדבר הטוב ביותר בעולם. אם בן אדם יהיה בתודעה כזאת, לא יהיה לו שום פחד, שום חרדה ושום תסכול משום דבר בעולם. והדרך היחידה של האדם להגיע לתודעה כזאת היא רק על ידי זה שהוא מתחבר לשורש של הדברים, כי גם הרע הגדול ביותר בעולם וגם הטוב הגדול ביותר בעולם שניהם ביטויים של דבר אחד. לא משנה איך שבן אדם יסובב את זה, הטוב והרע עשויים אותו חומר, הרגש החיובי והרגש השלילי עשויים אותו חומר, הזמן והמקום עשויים אותו חומר, כל ממד המקום כולו עשויים אותו דבר, וחומר זה לאו דווקא חומר, הכוונה אותו ישות, אותו הוויה, אותו עניין. כל הרצונות של האדם, גם כשבן אדם אומר אני רוצה, גם כשבן אדם אומר אני לא רוצה, הרצון וההפך שלו וההיעדר של הרצון, או הרצון והלא רוצה, שניהם ישות אחת. יש פרספקטיבה מסוימת שבה אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין יש לאין, אין הבדל בין פה לשם, אין הבדל בין שום דבר לשום דבר. וברגע שבן אדם מתחבר לפרספקטיבה הזאת, עכשיו יש לו שתי אפשרות להתחבר אליה. האפשרות הראשונה זה לידי אמונה. מה זאת אומרת לידי אמונה? ברגע שיש לבן אדם בעיה, בן אדם צריך להאמין. בן אדם יגיד, אני מאמין שהכל אחד שהכל טוב, והדבר הגרוע ביותר זה טוב עבורי בדיוק באותו מידה כמו הדבר הטוב ביותר, ובאותו רגע לא יהיה לבן אדם חבדה. אם בן אדם באמת בלב שלם יגיד הדבר הגרוע ביותר בעולם טוב לי בדיוק כמו הדבר הטוב ביותר, אין לו יותר חרדה. כי ממה יכול להיות לך חרדה? אם הכל טוב, אז הכל טוב. או גם אם אין בעיה שבן אדם יגיד הכל רע באותו מידה. העיקר הדגש הוא שבן אדם יגיד, מבחינתי, מבחינת הרצון שלי, זה אין לי בעיה להגיד שהכל רע ואין לי בעיה להגיד שהכל טוב. העיקר הוא שבן אדם יגיד, אני רוצה את זה לא פחות, לא פחות ולא יותר מאשר אני רוצה את ההפך. זה עיקר העניין. אבל אף על פי כן, מאוד קשה לבן אדם להאמין בכזה דבר. כי אם עכשיו בן אדם מפחד מאיזה טראומה שתקרה לו, מפחד אולי תפרוץ מלחמה, אולי הוא יאבד את כל רכושו, אולי הוא יחולה, אולי הוא יסבול וכו' וכו'. אני יכול להגיד, טוב, תאמין שהכל טוב, תאמין שהכל אחד, ואז במילה לא יהיה לך שום בעיה של פחד וחרדה. אבל אף על פי כן, זה מאוד קשה, ואיך שאמרנו קודם, הסיבה שזה קשה, בוא נגיד, זה קל להגיד את זה, אבל זה קשה להרגיש את זה, והסיבה שקשה להרגיש את זה, זה כי הבן אדם לא באמת מבין את זה. מה שבן אדם צריך לעשות, זה פשוט להתבונן על המציאות בעין אמיתית, ופשוט לשאול את עצמו על כל דבר, מה הסיבה שזה קורה? למה קורה טוב? למה קורה מה? רע? מי יוצר את הטוב? מי יוצר את הרע? איך זה נוצר? מה גורם לכך שפעם אני רוצה משהו? מה גורם לכך שפעם אני לא רוצה משהו? מה גורם לכך שעל זה אני אומר שזה טוב? מה גורם לכך שעל זה אני אומר שזה רע? מה גורם לכך שאני חושב שזה טוב? מה גורם לכך שאני חושב שזה יותר טוב מזה? בן אדם חייב להתבונן ולנסות לגלות מאיפה נובעת הנפרדות של תפיסת הטוב והרע שלו. בן אדם חי בעולם 70-80 שנה ואומר זה טוב וזה רע, והוא לא מבין למה בכלל אני אומר שזה טוב וזה רע. מי החליט שזה טוב וזה רע? אולי שניהם טובים באותו מידה. אז הוא אומר, לא, אבל מה זאת אומרת? את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אוקיי, בסדר גמור, אבל מי החליט שזה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? מה קורה כאן? מה פתאום אתה פתאום רוצה את זה ולא רוצה את זה? ואז שבן אדם מתבונן בדבר הזה, אז השאלה שנוצרת לו, טוב, אז בוא נבדוק למה בכלל אני רוצה את הרצונות שלי, ואיך בן אדם יכול לגלות למה הוא רוצה את הרצונות שלו, על ידי שהוא יבדוק מי רוצה את הרצונות האלה. כי אם בן אדם יבין מי רוצה את הרצונות, יהיה אפשר להבין למה הוא רוצה את הרצונות. ומי רוצה את הרצונות? מי זה זה שאומר את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? אני. אבל מה זה אני? מה זה האני הזה? מי זה? האם אני החלטתי, כאילו, האם אני מקיים את עצמי? האם יש בן אדם אחד בעולם שמסוגל להתחייב או מסוגל לחשוב שהוא יכול לשלוט בקיום העצמי שלו? מישהו יכול להתחייב לכך שבעוד רגע אחד הוא יהיה מודע לעצמו? בן אדם בונה בניינים ותוכניות ועניינים, אבל אם בן אדם בכלל יכול להתחייב לכך שבעוד רגע הוא ידע שהוא עצמו קיים? בוא נניח שבן אדם ימשיך להיות קיים, אוקיי, אבל התודעה של האדם, בן אדם יכול להתחייב לכך שהתודעה העצמית שלו, שהאני שלו בעוד רגע ימשיך להיות קיים? ואז שבן אדם מתבונן בדברים האלה, עוד פעם, ונחזור השמיים, מתבונן בשכלו בדברים האלה, ומתרכז בהם, בן אדם בסוף מגיע להבנה שיש איזה אני אחד יותר גדול, שממנו יוצאים כל הדברים, ממנו יוצא התחושה של אני ולא אני, ממנו יוצא התחושה של רוצה ולא רוצה, ממנו יוצא תחושה של פחד ושל חרדה, ושל ההפך של זה, של ביטחון.
בשמחה. וברגע שבן אדם מבטל את האני שלו, מה זאת אומרת מבטל את האני שלו? שבן אדם אומר, נכון שאני זה אני, נכון שאני לא מרגיש אני כלפי כל דבר, כלפי דברים אחרים, אבל אף על פי כן, מצד האמת, האני הזה הוא חלק מאני אחד, חלק מישות אחת הרבה יותר גדולה. ברגע שבן אדם מבין את הדבר הזה, אוטומטית השכל שלו הופך לרגשות, וככל שבן אדם מבין את זה יותר, כך הוא מרגיש את זה יותר. ואז האדם ממשיך לחיות בעולם של הנפרדות, של הטוב ושל הרע, של לפני ושל אחרי וכו' וכו'. אבל אף על פי כן, בתודעה של האדם, ברמת הפנימיות שלו, הוא יודע ומרגיש שהכל אחד תמיד. ונסכם את העניין בקצרה. אמרנו, יש פחד וחרדה, וכל בני האדם בעולם, כל זמן שבן אדם עושה הפרדה בין טוב לרע, תמיד האדם יפחד מכך שהוא ירגיש פחות טוב. והדרך היחידה, ולכן כל בני האדם בעולם בכל רגע ורגע מרגישים סוג מסוים של פחד, פחד מכך שהם ירגישו פחות טוב. וגם אם יתנו לאדם את כל העולם ומלואו, הוא עדיין ימשיך להרגיש רע ולא מאושר וחוסר שלמות. והסיבה שהוא מרגיש חוסר שלמות היא משום שהטוב שלו הוא תלוי, הוא תלוי במה שיש לו או במצב של המציאות. וכל זמן שיש לאדם רצון עצמי נפרד מהמציאות, כל זמן שבן אדם עושה הפרדה בין אני רוצה לאני לא רוצה, בין יש לי לאין לי, עוד פעם, בן אדם צריך לעשות הפרדה בין יש לי לאין לי, אבל אף על פי כן בפרספקטיבה הפנימית בן אדם צריך להבין שאין הבדל בין יש לי לאין לי, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אין הבדל בין פחד ללא פחד, אין הבדל בין הדברים האלה. וברגע שבן אדם מצליח להסתכל לתוך, להסתכל למציאות בעיניים, ועל ידי נושא של שאלות, שבן אדם שואל את זה, מי אני? מה אני? למה זה קורה? מה הסיבה שזה קרה? מה הסיבה שזה קרה? ומה הסיבה של הסיבה? וכו' וכו'. עד שבן אדם בסוף, בעין שלו, בשכל שלו, הוא רואה את האחדות שבכל דבר. וכשבן אדם רואה את האחדות שבכל דבר, אז ממילא אין לו יותר שום פחד ושום חרדה, והוא חי בעולם שכולו טוב. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.